שלום, אני יהודית קרטר מתל אביב ואני אומנית. אני הגעתי לליאורה לפני כשלוש שנים. הייתי בתקופה קשה וחיפשתי מטפלת בשיטת נאדר בוטו. ככה הגעתי לליאורה. המפגש עם ליאורה היה עוצמתי ביותר. האבחון שלה היה המדויק והעמוק ביותר שאי פעם חוויתי. כמו כן הטיפול הפיזי. לכל מי שמרגיש תקיעות, ספקות, כאב, ויש לו צורך לדייק את חייו, אז אני מאוד ממליצה ללכת לליאורה. ליאורה בורכה ביכולות תקשור מדויקות להפליא. איכות אשר לדעתי מקצרת תהליכים וחפירות מיותרות. לליאורה יש יושרה מקצועית גבוהה ביותר, יחד עם חום ואנושיות ואכפתיות. בעצם אני ממליצה לכולם מאז ללכת לליאורה.